לגדול בידיים טובות. בעיה. פתרון. בעיה. פתרון. בעיה. פתרון. בעיה. פתרון. בעיה. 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 פתאום. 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 איזה ויכוח. הוא חייב להיות על משהו חשוב. זה בטוח. פתרון. מישהו, מיקה. על מה אתם מתווכחים? דוד חיים, יש לנו בעיה. לא. יש לנו פתרון. פתרון. בעיה. בעיה. מישהו, מיקה. אתם פשוט אגדה. העולם המטורף של דוד חיים, רק בהופ. רוצים להמשיך לבלות איתנו בעולם המטורף של דוד חיים? בטח! לצפייה בפרקים נוספים, לחצו כאן. להרשמה לערוץ, לחצו כאן. קדימה, לחצו! אנחנו מחכים לכם!